מה איתך, מה תמידים? לא, אני רוצה להביא את כולם, שיהיה לי יותר טוב מה שבתמונות. בג'יפי של בסין אין זה פיזיות יותר. למה אתה צריך? מה אתה צריך? בושם לקוסטו רוצה, עוד כמה לך מטרות. איזה ישראל? בושם לקוסט, זה מה שחסר בושם לקוסט. איזה חמושה. אף אחד אני לא רע. בן, יש לך משהו להגיד? יש לי הרבה מה להגיד, אבל... זה לא המקום. אני מבקש, יש לך משהו להגיד? נהניתי מאשתך, חבל על הזמן. ראית איך הוא ברח? ראית? נהנית באשתי, אה? מאשתך, חבל, רק תשמור עליה. תכף אני אספר לך סיפור עם אשתך. תכף אני אבוא. אני אספר לך. יש לך מה להגיד? נהניתם מהטיול? ואת גברת פרנסאווי, נהנית? Alors, je veux revenir faire un tioul avec vous. אוקיי. With you. Thank you. כל הכבוד. נהניתם חבר'ה, היה טוב? חוויה נחמדה. אבל לא קניתם כלום. בעיקר, לא, קנינו, לא אבל... לא קניתם את כל השוק. ואתם נהניתם? מאוד. מהפרידה גם כן? תודה, תודה. אנחנו שמחנו לארח אתכם. והגברת ירדנה, יש לך משהו להגיד? מאוד נהנית. נא לדבר. מה איתך גברתי? איך את נהנית מהטיול? הייתה בעיה, לא היינו מספיק בשווקים. לא היינו מספיק בשווקים. טוב, אנחנו נרשום את זה בדף קשר. כמה שעות היום? יש לנו עוד שני שווקים. עוד 5 שעות. ואתם רבותיי? היה טוב? אנחנו נחזור לכאן. אני שמח לשמוע. אני אדבר לך קולגה, טוב? אני רואה שבעלך נרדם, נפל חלל. האדון עייף? אתה עייף, אה? מה? הוא אכל גם יותר מדי. ואיך אתם נהנתם? זכינו, היה טוב? זכינו בכל, בצוות מדריכים מעולה. ונהג מעולה. ואיך היו האנשים בטיול? האנשים היו מגוונים מאוד. כולם? מגוונים. בסדר, אוקיי. ורק נגד עמי יש לי טענות, ואני למה? מתייחסת אליגת. אמין לא. אמין בסדר, אבל אני כבר אמרתי בטיול יותר נמוך אולי. לא, בצחוק. איך אתם נהנתם? טיול ממצה. נהנתם? עוד קצת. נכון, נגמר מהר, אה? נגמר מהר. זה כמו נייר טולט, בהתחלה מתחיל לאט, פתאום נגמר הטיול. חבל על הזמן. ואז גברתי, ענווה. איך ברומניה? על המחמאה, אבל אני בסין, לא אני ברומניה. רואה שחברתך שמה נפלה חלל גם היא. חס וחלילה, לא חלל. נפלה. אבל הטיול היה מדהים. והכרתי פה אנשים, מה זה נחמדים, למשל ישראל, ורוחלה. תודה. איך אמרת סנקניות? מדהים. מדהים. זה היה מדהים. אתם נהניתם? נהנינו מאוד. ולכל דבר טוב יש סוף. זהו, זה לא טוב. שמתם לב, בכל דבר יש סוף, אבל זה לא טוב. ואיך אתם מרגישים היום? קצת יותר טוב? מצוין. האדון היה קצת חולה? כן, עכשיו הוא חולה. יותר טוב? אותו הדבקתי. היא כבר קיבלה יותר מדי כסף. מי קיבלה כסף? כל הזמן מדברים פה על כסף. רק על כסף. זה הבנות של האדון שחלה, הנה הם פה, שתי נערות החמד, ענבות ויפות, שיודעות מה לבנות. זה לא דברים מאוד יפים. מה איתכם רבותיי? יש לך משהו להגיד? הטיול נהדר, אבל אני קצת מאוכזבת. ממה מאמי? הבטיחו לנו שווקים. בטח מספיק. אנחנו רק נכנסים לשוק. אחרי 10 דקות יאללה לצאת לצאת. לא מצליחים. אז אולי לבנה זה יותר. אני שמח שכיסו לך את הטיול. או לא, עוד יום באמת. הנה קיבלנו שוב, רצינו קיבלנו. אתם נהניתם שם בסוף? הזוג הצעיר והנחמד? הכל היה טוב? געגעים לארץ. ומה גנדי, מה יש לך להגיד המצלמה? הכל טוב? מעולה. הכל טוב. רק שיהיה בריאות. לא חשוב, אם אין צרות, אין הנאה אחר כך מהחיים.
עכשיו אני בא אליכם, פשוט הבעל שלך לא מסתכל עליי. כי יותר, שאין לך מה להגיד, משהו? תסתכל על הבניין. אחר כך, קודם תדבר למיקרופון, למה אני מצלם עכשיו. אתה מצלם טוב, מה אתה רוצה לדעת? איך נהנית מהטיול? היה לך מספיק זמן לקניות? טיול לא נורמלי. לא נורמלי. לאנשים גם לא נורמלי. הטיולים הכי מוצלחים שעשיתי בחיים. לעולם לא פגשתי כאלה אנשים חמודים. ברצינות. וחמים. איזה כיף. איזה כיף. הקבוצה הייתה 10. בארץ,